אין פה ליכודניקים, זה מופע לאשכנזים בלבד. ואשכנזים ברוחם, כמובן. אבל אם מדברים על זה, אי אפשר לדבר על זוגיות בלי ביבי ושרה. ואני רוצה להגיד לכם שהשמועות על שרה לא נכונות, אוקיי? סתם אומרים עליה. כל השמועות האלה, זה לא נכון. היא לא מולטי-אורגזמית כמו שמספרים. היא סתם צורחת. פעם אישה הייתה גומרת ברעש, לא ידעו מה זה, אה? אישה הייתה גומרת ברעש, היו לוקחים אותה לרופא. היום, אם יש לך שכנה שצועקת באורגזמות, הערך הדירה שלך עולה. בגלל זה בית בקיסריה עולה 30 מיליון שקל. בגלל ששרה נתניהו צורחת כמו חברה ש...